ביקשו להחליף את הצדדים ביניהם, אני לא בטוח למה, אבל... או, שלוש, הולך, היה לי. אוקיי, הפייר המיטרה של אלמוג, נגד קינג של גוט שלוש, ואנחנו מתחילים. הנה, התחלנו ב... משוויל, הוא כבר מתחיל את ה-Neutral Winds של פיירה. נראה, סליחה. נכנס את הדש אטקס, נחפש את זה, דאון פרו, פר, לא מוצא כלום. אוקיי. הפי טוב של הגוד, מה, אני שלא שם את האופסטייג', האם הוא הולך על הדש אטקס? לא, בדרך כלל לינקים עושים שם, שמסיימים את הפצצה. אולי גוד לא מכיר את זה, או שהוא פשוט לא היה לו זמן לשים את זה, והפורסייט שם את... אני חושב שהוא מצא ממש לא טוב, כי זה היה נגד מיטרה פה. אוקיי, אחלה בומרנג. או, עושה טובה, מחפש את הסנייפ. או, אחלה בומרנג, אין פייר, אבל יש נר. אבי, לא יודע, אני רואה שהוא כנראה לא מבין ש... אוי, בואי, אוקיי. מה זה היה? אני לא יודע, אבל הוא כנראה מפחד ממיטרה, הנה אבי, לוקח את הסטופ? לא לוקח את הסטופ. אם הוא היה מפוצץ שם, אתה... לא משנה, הוא מת, אוקיי. ואלמוג מאבד את הסטופ הראשון שלו, לוחץ עכשיו על המגן, עושה את האקסמש. התכוננות טובה מגוד. אה, אבל לא היה סלון פה על המגן, הוא גם עשה את בי. הוא מפספס את הפר, את הבקר, סליחה. סיידבי לא יקח את זה פה, אבל כל מכה אחרת של... מיטרה כמעט תיקף פיירה, סליחה. אוי, מה זה אבי הזה? הוא לא נענש. הנר, זה גרב, אבי, כנראה זה אמור להיות פרי על אבי. שניהם פשוט עושים דברים מוזרים, סוף סוף אלמוג עושה אפסנש ולוקח את הסטופ. גבול אותנו מהייסורים שם של האופורדנס, היינו מתחיל עם הטומבוים שלו. רק 35% על אלמוג שגוד יצטרך לשים לקחת את הסטופ. רול און סטייג' אבי, אוט אוף שיל. או, והאפסמש פשוט לוקח את הסטוק הזה כל כך מוקדם, ואלמוג ביתרון מטורף עכשיו. הוא הולך על הנרים בשביל לנסות לעשות את האדגרד, הוא רוצה את הסטוק הזה חזרה, מובן לחייבים. ארדוג קצת גרידי לסטייג' אבל חייבים לעשות את זה מדי פעם. חוג לא קיבל את זה כמו שצריך, אז הוא לא נענש חזק. אה, אפר, אפר, הוא לא מצליח לנחות, הנה הפצצה. מפספס את החץ, או, מפספס את הפריצה, הנה, כן, הוא יצליח לעשות את הזה, אחלה חפצה, אין את הסנייפ, ואין חזרה של אלמוג, הייתי בטוח שחזור את זה. כן, גוד לא במצב הכי טוב, אחלה דייט לאף סמשארט אוף שילד, אלמוג לוקח את המשחק הראשון. המשחק הראשון הולך לאלמוג פה. האמת היא שהלך טוב לגוד עד שהוא התחיל להספים את האבי הטוקסיד שם. זה היה קשה מאוד לעשות נגד פיירה ומיטרה כשהם עושות אריאלס בטחון המגן. נראה לאיזה מפה הם הולכים. יכולים להתייעץ בפלאפון כדי לדעת מה חוקי. לא היו במספיק סטים בישראל. אולי רק אני היחידי שזוכר את המחוז הזה. אוקיי, אנחנו הולכים עם את גיים 2. כמובן מזכיר, זה best of 5, לא best of 3. אוקיי, הנה הנר, הם חוזרים לסמשוויל, שאני יודע שזה לא דווקא טובה לי, אבל אני חושב שהיא גם טובה לפיירה, לא אמרו לו בעיה עם שום הופעה באמת, זה לא מספיק טובות. אוקיי, נר. הסבלנות טובה של אלמוג על הבומרנג, אבל קצת חזק שם. אני חושב שהוא היה יכול לעשות הרבה יותר לדעתי, אבל קונה עליו קצת אחוזים, אבל עדיין לא מצליח להגיע לליד. הדמג' אופוט של לינק פשוט כל כך טוב, שאפילו שהוא הפסיד ניוטרל כבר כמה פעמים ושיחק טומבוים, הוא עדיין מוביל בהפסדים.
או, והסייבי הוא לא מכבד את זה אף פעם, הוא עושה לו... עושה לו לספוט... לא קוראים לזה, פוטסטול. אחלה פרי לאבי, כל הכבוד, הוא כל הזמן נחפש את זה. היום הוא מעבד את ה-F-Smash, הנה סייד בי. עושה את הפצצה. והוא מחפש את ה-F-Smash שם, לא בטוח למה זה לא היה הורג. והנה ה-F-Smash שם אותו במצב הרבה יותר טוב, ה-F-Smash לדעתי עדיף. עכשיו, פיירה מחפש את הסייד בי, הוא קם לתוך זה אבל לא נפגע. מה זה היה? גוד עושה כל כך הרבה אביז. אפילו באוויר הוא עושה אבי. כן, אף אחד לידו. אולי הוא רע רוח. אוקיי, אין אבי. זה הפעם רואה. והוא לא עשה את הנר, אז הוא מצליח את הנר שלי. הנה עוד אבדי. נחת הנרים. לא מצליח למצוא שם את הלד שלאפ, אלמוג יודע מה לעשות. פרי מצוין של אלמוג, גם חילה אפר. רגע, אלמוג, מעניין. נר? לא מוצא את הזה. עוד אבי. אני אשתוף של אלמוג פה, הוא מחליף לפיירה, והספייק. הסקיל ספייק. אני לא יודע כמה אקטיב פריים זה, אבל אני חושב שיותר מכל אחת כזאת שהייתי. הנה, תראה, בסוף סוף זה משהו שהוא לא עוזר. אוקיי, או הוא לא מגיע את זה עד הסוף. הכל מרגיש כאילו גוד לא מספיק לחבר. מה זה היה? כנראה הוא ציפה שהוא יגן. נרים לנרים לנרים. אלמוג פשוט לא מתקרב, שזה בדיוק מה שצריך לעשות במצב הזה. אחלה גרב, דאנטרול לאפר. אבי, אוקיי. לא יודע אם זה היה שווה, הוא קצת נהנה שם, הוא יכול למות. והנה אבי לוקח את הסטוק. כן. נכנסה לגרב. אוקיי, אנחנו נראה פה עוד אבי נראה לי, בקרוב, הנה. הוא לא סבי, אוקיי, מצוין. הנה, פאנץ' מצוין של גוד. זה לא לוקח עדיין את הסטוק, הוא מחליף למיטרה, משום מה, הלו, חזר לבעיה. הנה אבי, out of shield. סליחה. בטוח שאתם מבינים למה אני מגבלל, הנה אבי. הוא הלך על האבי הזה, גרב לא! עוד אבי. כן. אלמוג לוקח גם את המשחק השני פה. נראה מה הולך פה. אני לא חושב שהם יצטרו לסמשוויל. אני רואה שלא. אתה יודע, כמוג באמת לא תופס, לא עושה מספיק גרבים. אני חושב שגם לא ראיתי את הוא עושה ספוט עוד אחד. חבר'ה, לא יפה לצחוק ככה השחקנים בצ'אט. כל אחד מהם מנסה את הטוב ביותר שלו. הנה קלוס. נראה לזונרים, אולי זה יהיה זירה טובה לזונר שהוא לי. אני אישית לא חושב שזו זירה לזונרים, אותה אמת, אבל בסדר. שזו זירה לפלקון. פורסייט מצוין, אפר, עוד אפר, לא. גרב טוב של גוד, קורא את האיירדודג' כבר הוא ביותר אחוזים מגוד שקיבל 30 מכות קומבואים מזה. אחלה פצצה, גוד משחק לו הרבה יותר טוב עכשיו, הוא שומר על המרחק שלו כמו שצריך. משווי לא היה לו מקום לזוז, אני מרגיש. אבי הזה לא יגיע. כן, הוא ידע את זה. והוא פספס את ה... וואו, מיקסופים טובים שם, מלמוג. הוא החזיק את המגן, אבל עשה לו שילדפוק, לא הרג אבל. הום ריקאברי. בומרנג. וואט דה פאק, כמה זמן זה פעיל? יאל, מוג מרים קצת דורק את זה אוף סטייג' רוצה להיפטר מזה והוא קם ישר לתוך אבי. כן, גוד נראה לי ביתרון בפעם השנייה בסט הזה כבר. עולה עם אבי לא טוב. אם הוא היה אפסמה שהוא היה הורג שם את גוד, אבל גוד לא מצליח את הבום ריקאברי כי איפשהו היה לו בום. ניסה לשלוף אותו והוא לא היה לו. הנה אפסמש. שם טילט, אפר, אפר, בקר, והוא מפספס את הברד אנד באטר. במקום בוטף סיסי עם פאקינג מיטרה. לא מוצא שם את האפסמש.
וואו, לא היה בי, והוא תפס לו, והוא קרא לו טוב, ארבוקס. אני מרגיש כאילו גוד, יש לו קצת רעיונות טובים פה, אבל הוא לא מצליח את הצל פעם, הוא על ריפ טוב של מוג על הבום ריקאברי. אתה הלך להרביץ לו. או בקר אחד לגרב, לא... אני הולך להנש פה. לא כזה חזק. סך הכל גוד, כשהוא נענש מאלמוג, לא נענש חזק מדי. אלמוג לא מצליח להשיג עליו סטרינגים ארוכים מדי. וואו, הנרים האלה היו מטורפים. הוא עדיין נפגע מאפי שם, מה זה היה? או, ניסיון טוב של גוד. לא היה קצת גבוה מדי בשביל זה. אפר לאפר. אחלה דאונר, סוף סוף הוא עושה... אתה מרחיח את אלמוג לכבד את זה, מפצץ את עצמו קצת עם הפצצה. ניסיון טוב שם עם הגרב. דרן טוב, אבל מספייס קצת. הנה הפר, הנה הפר. אני רוצה לראות יותר פרים עם גוד. אריאל שבור לגמרי. אה, נראה לי שהוא שמע אותי, אבל אוי. נלחות פה. קצת טובה. אה, הוא הריד אותו מגן! מיקסאפ טוב של אלמוג. יש להם עוד חיבוק, שניהם מכבדים אחד את השני. זה הסוף של הסט הזה. רק לנתק של הטים, בבקשה.